כמה שיותר מתרחקים ממרכז העיר נעשית האודיות לכלוף גוגג, כמו כל יתר הערים צפיפות גוגגת, הפרות מסתובבות באמצע רחוב, העוני רב. אבל הכביש לשם שינוי הוא לא רוע. הדרך לפתח חוסיקרי כי 40 קילומטר מאגרה, אנחנו עושים את זה במכונית, כפי שאתם רואים. היום נראה מאוד יפה, הכביש טוב, במושגים הודים. יש לנו שדרה משני צידי הכביש, הכביש לא עומד במיוחד, גם רואים רוכבי אופניים. השעה 7:30 בבוקר, עם מכונית זה קריר למדי, אבל אם לא נוסעים זה כבר מתחיל להיות חם, לח ודביק. עוברים כל מיני יישובים קטנים של אנשים קקלאים, מתפרנסים פה מעבודות קקלאות ומעבודות מתחת. מפואר מקומי. תסתכל, תצלם. אתה for the job. פור בר. אוי אוי, דרך האף. אוי אוי אוי. אוי, פור בר. בטח כואב לו.
אוקיי, אוקיי. פור בר. זה גודל בר. איי, איי, איי. עשינו הפסקה באמצע הדרך. אוי, הנה, ילד עם קוף. לא, אל תתאם את הקוף. עשינו הפסקה פה כדי לקנות מים. הנה, דבי בא עם בקבוק מים קרים. וברקע יש סימן של טאטה. טאטה זה חברה שמייצרת מסעיות, והיא חברת... מין חברת בת של... תן לי, אני אביא את המים. מסתדר? הקוף רוצה לנהוג באופניים כנראה. הגענו לפטפור סיקרי. הנה זה שער הכניסה. שני המגדלים, שני צידי הכניסה, וכאן החומה מסביב. הכל מאבן אדומה. That is King's Gate. שום ציור, בלי שום דבר מעניין. הקישוטים היחידים זה ארבעת כפתורים. סוף סוף הגענו לפטפור סיקרי. זה הכניסה מנשוף כמו בכל מקום מטויר. זה אחד הצריכים. פטפור סיקרי יש הכפר עצמו, כפר קטן של 27,000 תושבים. המתחם שרואים כאן זה מקום מרחץ עתיק, כיום הוא לא בשימוש. נזירתנו גם עולה במדרגות. כאן הכניסה הראשית עם שער ענק עם עיטורים מאוד פשוטים. בצדדים כתוב כתובי הקוראן. הכל מאבן אדומה וגוונים שונים של אדום.